Shalom, ani Beth. Aser. Asrim. Aser. Asrim. A hot. Asre. A hot asre. Je t'embrasserai. Je t'embrasserai. Je l'embrasserai. Arba asserai. Hamesh asserai. Shesh asrei. Sheva asrei. Shemoneh asrei. Tisha asrei. Asrim. Asrim v'ahat. Asrim u'shtayim. Asrim v'shalosh. Asrim v'arba. Asrim v'hamesh. Asrim v'shesh. Asrim v'sheva. Asrim ushemone. Asrim v'teisha. Shaloshim. Shaloshim. Aser. Asrim. Shaloshim. Arbaim. Hamishim. Shishim. Shivrim. Shemonim. Tishrim. Me'a. Hem. Bnei shishim shana. Hu ben shalosh shanim. V'shivrim shana. Hazaken ben 90 shana. Hi bat 5 shanim. Ma'at shana. Nekeva zachar. 11. Ahad asar. Ahad asar. Shtem asre.
Shnim asar. Shnim asar. Shalosh esre. Shlosha asar. Arba esre. Arba asar. Hamesh esre. Hamisha asar. Shesh esre. Shisha asar. Shva esre. Shiva asar. Shmone esre. Shmona asar. Tisha esre. Tisha asar. Asrim. Asrim. Ze Mispar. Mispar. Gam ze mispar. Mispar hakelavim. Shnim asar. Misparam. Shnim asar. ויהיו בני יעקב שנים עשר. בני לאה. בכור יעקב ראובן. ושמעון ולוי ויהודה ויששכר וזבולון. בני רחל יוסף ובנימין. ובני וילהה, שפחת רחל, דן ונפתלי. ובני זלפה, שפחת לאה, גד ואשר. כמה בנים היו ליעקב? שנים עשר. ליעקב, שנים עשר בנים. מספר בניו, שנים עשר. מי בכורו? מי בכור יעקב? ראובן. ראובן הבכור. מי בכור אדם? קין בכורו. קין. מי בכור יצחק? עשיו בכור יצחק. עשיו. ליוסף שני בנים. מי בכורו? מה שמו? מנשה שמו. מנשה בכור יוסף. ואפרים הקטון. אדוני הושיעני! אדוני הושיעני! אברהם צעק אל אלוהים. בני ישראל צעקו. זאת
צעקה. צעקה. צעקת. זאת צעקת בני ישראל. רימון אחד. חצי רימון. תאנה אחת. חצי תאנה. עם ישראל. חצי העם. חצי הלילה. הנער הזה. שבי. הוא שבי. המקום הזה. בית הבור. מת כל בחור מצרים. ויהיו בני ישראל עבדים במצרים. ויצעקו לאלוהים. וישמע אלוהים את צעקת ישראל. ויזכור את בריתו את אברהם, את יצחק ואת יעקב. מה עשה אלוהים? זכר. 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 ויזכור. ויזכור. ויקרא יהוה למשה בארץ מדיין. ויאמר אליו, ראיתי את עמי אשר במצרים, ואת זעקתם שמעתי. ועתה לך שוב מצרימה. וישוב משה מצרימה, ויבוא לפני פרעה. ויאמר משה, כה אמר יהוה, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, ומת כל בחור בארץ מצרים. מבחור פרעו היושב על כיסאו, עד בחור השבחה, וכל בחור בהמה. והייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים. ויהי בחצי הלילה, ויהוה היכה כל בחור בארץ מצרים. מבחור פרעו, היושב על כיסאו, עד בחור השבי אשר בבית הבור, וכל בחור בהמה. ויקום פרעו לילה, הוא וכל עבדיו וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים. כי אין בית אשר אין שם מת. ויקרא למשה ולאהרון לילה, ויאמר, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, גם צונכם, גם בקרכם כחו, כאשר דיברתם, ולכו. ובני ישראל ישבו במצרים 30 שנה ו-400 שנה. ויהי מקץ 30 שנה ו-400 שנה. ויצאו כל ישראל מארץ מצרים. הקץ. שאלות. מה שמר אלוהים?
צעקת בני ישראל אשר במצרים. מי מת בלילה ההוא? כל בחור מצרים. מבחור האיש הגדול עד בחור האיש הקטון. וגם כל בחור בהימה. מה היה וארץ מצרים בלילה ההוא? צעקה גדולה. טוב. למה הייתה צעקה גדולה? כי אין בית אשר אין שם מת. היה בחור מת בכל בית. יפה. מה עשה פרעו? קרא למשה ולאהרון. היומם קרא להם? לא, לילה. ומה אמר להם? צאו! כה אמר, קומו, צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל. יפה! שלום!